דוב נמצא פה? יופי, תודה. כן, דוב. בני רב סרן יהודה נתן כהן, השם כהן דמו, היה מ"פ בסיירת גבעתי. הוא נקרא על שם סבי יהודה הופמן, השם כהן דמו, אביה של אמי זכרונה לברכה, שנרצח בשואה יחד עם שאר מקרבנותיה, רק בגלל היותם יהודים. יהודה בעלותו שמיימה יפגוש אותו. אך אמר רב המרחק בין סבי, השם כהן דמו, שאר אחינו בית ישראל, שגבורתה מתבטאה בדרך אחרת, אך לא היו יכולים לעשות מהומה לצוערים הארורים. לבין יהודה שלנו, שנהרג כשנשק בידו, תוך כדי מלחמת המצווה של עזרת ישראל עם יד צר, בשל גדיעת זרועות הרשע. ובכך יש עבורנו קרן אור באפלה של אבלנו. אשתי ואני דור שני לשואה. תודעת השואה הייתה מנוכחת בכל המפגשים המשפחתיים, כאשר חותני זכרו לברכה היה מרגיש עד כמה חובתנו לזכור את העבר, תוך ציטוט מאמרו של יגאל אלון, עם שאינו יודע את עברו, הרבה שלא דל, ועתידו לוט בערפל, תוך כדי הדגשה של חובתנו לזכור שזכין להיות דור של גאולה. גם אצל יהודה פעלה תחושה זו, ואף חינך את חייליו בהורה, והדגיש את התקווה שנצליח להיות חוליה נמלה בשלשלת הדורות. גם מתחילת המלחמה הנוכחית שלח הודעה למחותן שלנו, מנחם אנזבחר, ייבדל לחיים, שהיה מפקד תל סאקי במלחמת יום הכיפורים, ובה כתב שכעת הוא מבין טוב יותר את גבורתם של הלוחמים אז. חובה על כולנו לזכור זאת ולהמשיך כראוי את שרשרת הדורות של עם ישראל. ודווקא בדור שלנו, שזכינו בחסדי השם יתברך לחזור לארצנו, ואף להילחם בעצמנו על הגנתנו, ולהמשיך זאת מתוך תחושת עוז וגבורה כראוי לכל שורשי וענפי העץ עליהם גדלנו. ביום שישי, דקות אחרונות טרם כניסת השבת, בה החלה הפעולה הקרקעית, שלח יהודה הודעה בקבוצת הוואטסאפ המשפחתית. משפחה יקרה, חיכיתי בכוונה עם ההודעה הזאת, השלב שכנראה תראו אותו רק במוצאי שבת. מחמם את הלב והעזרה והתמיכה שיש בכולכם. בטוח שאתם מתפללים לנצחתנו. בטוח שאנחנו יוצאים לנצח את הרעים ולהחזיר את הכבוד הלאומי שלנו. וגם כמובן לחזור הביתה בשלום. שיהיה לכולנו שבת שלום ובשורות טובות. דומני שיש כאן מעין צוואה של יהודה לנו. עלינו לשאול את עצמנו, האם חלילה הפסקת המלחמה באמצע תהיה ניצחון על הרעים? האם היא תחזיר את הכבוד הלאומי? הדגשנו לפני נשיא המדינה וכל השרים והח"כים מכל קצוות הקשת הפוליטית שבאו ללחמנו, שאנחנו מבקשים שני דברים. א', להמשיך את המלחמה עד הסוף, ולא להיכנע ללחצים מבית או מחוץ להפסקתה. ב', לשמוט על האחדות בעם גם לאחר המלחמה. כולם הסכימו. עכשיו הוא הזמן לפרוע את השטר. החיילים הנמצאים בתוך עזה משדרים עוצמות וחוזרים ומדגישים שהם מוכנים להמשיך עד לשלטת החמאס. אסור שאתם הח"כים, מנהיגי העם, תשדרו משהו אחר. והיינו בסרט הזה, במבצעים קודמים בעמוד ענן, כעמוד ענן, צור קטן ודומיהם. אסור להסתכל רק עד כאן ועכשיו, לקנות שקט עם מספר שנים ולחטוף חלילה שוב. עליכם לעודד את העם ולהובילו קדימה. צריך לחשוב מה טוב למדינת ישראל, ולא מה טוב לארצות הברית או מדינות אחרות. אי השלמת המשימה עלולה להיות חלילה מסוכנת מאוד, גם לגבי יחסים של שונאינו אחרים אלינו, כדוגמת חיזבאללה, איראן ודומיהם. ולכן משפחות החטופות היקרות לנו מאוד, איננו חלילה משני עברי המתרס. ליבנו איתכם. אנחנו מתפללים פשוטו כמשמעו לשחרורם המהיר. וכי מישהו בעם, הכנסת ובממשלה, לא רוצה זאת? אך דומה שדווקא המסר של בכל מחיר הוא הגורם לדרישות המחוצפות של חמאס, המצפה לקרע בתוכנו ולמחיר גבוה יותר ויותר,
שתהיה ישראל תהיה מוכנה לשלם בעקבות הלחצים מבית. וכי אפילו בקניית מכונית, מה מצפה מהצד השני, אדם שמצהיר מראש שמוכן לשלם כל מחיר? האם התרופות שהחמאס הבטיח להביא אכן נמסרו לידם, או שלפחות חלקם יתגלו על ידי צה"ל בח'אן יונס? ומה לגבי החטופים שחמאס לא ישחרר עכשיו? הרי ברור שיש גבול למחיר שכל אחד מוכן לשלם. ברור שלא יהיה מי שמוכן לשלם, לדוגמה, במסירת אשקלון. דווקא, אם נתאחד ונלחץ על החמאס יותר ויותר, נדאג לדוגמה לא להעביר לו דלק, נמנע ממנו להשתלט על מזון, נלחם גם ברפיח, הוא זה שיאלץ להתגמש, ובשלב הבא להיכנע, וכך בעזרת השם, ישחררו כל החטופים כמה שיותר מהר. תודה רבה. אמן. תודה רבה. אני רוצה בבקשה את הגברת איילה יהלומי לוזון ממשפחת החטופים. איילה כאן? כן, כן, אני כאן. אני אחותו של אוהד יהלומי, שנחטף מקיבוץ ניר עוז. זו הפעם השנייה שהטרור מכה במשפחה שלי. ביולי 91, מחבלים ירו 6 כדורים באבא שלי. בהקשר של נושא הישיבה הזו, לכן היה חשוב לי לדבר כאן. דורות על דורות אנחנו נפגעים. אממה, לצערי, אצלי זה כבר 3 דורות. כי זה אבא שלי, זה אח שלי, וזה הילדים שלו. כל המשפחה נחטפה מתוך הבית, כשהפעם האחרונה שאחי ראה את המשפחה שלו, היא פשוט נחטפה לנגד עיניו. הוא כרגע עדיין בשבי חמאס, ואין לו מושג שהמשפחה שלו בסדר. אני חושבת רק על מה שעובר על בן אדם. לא משנה חזק ככל שיהיה, מה עובר עליו שם, הידיעה הזו. לשמחתנו, אשתו ושתי הבנות שלו הצליחו להימלט 200 מטר לפני הכניסה לרצועה. הבן שלו בן 12, איתן, נחטף פנימה וחזר אלינו אחרי 52 יום. לי אין את הפתרונות. לי אין את היכולת להגיד מה צריך לעשות, כי אני לא מבינה בזה. אני יודעת דבר אחד, שלאוהד ולעוד 133 חטופים, נשים, גברים, ילד, תינוק, חיילים, נרצחים, יש את הזכות שנלחם עליהם, להשיב אותם, את החיים לשיקום, את הנרצחים לקבורה, ויפה שעה אחת קודם. ואת הזכות הזאת ניתן יהיה לממש באמצעות החובה של הבית הזה, שיועיל בטובו לעשות כן. המצב הוא בלתי נסבל. אני לא יודעת אם לקרוא לזה אפילו נפגעי פעולות איבה. אולי יהיה צורך, כשיחזרו, לקרוא לזה אחרת. זה כבר הרבה מעבר. אבל רק תשיבו אותם. תעשו כל אחד מה שאתם יכולים כדי לעזור למאמץ הזה לקרות בכל דרך. לפתוח את הראש, לחשוב מחוץ לקופסה, לקבל החלטות אמיצות, לשלם מחירים כבדים, כי לאח שלי יש את הזכות, כמו לכל אחד שיושב בחדר הזה וכמו לכל אזרח במדינת ישראל, שילחמו עליו. זה יכול היה לקרות לכל אחד, לכל משפחה. ואנחנו, משפחות החטופים, כולנו מרקם של החברה הישראלית. כולנו יחד. זה לא משפחת יהלומי, או משפחת עידן, או משפחת שואם,
ומשפחת שרבי. כולנו. אז אנא, עשו כל שביכולתכם. האווירו המסר, ושכל אחד יחשוב כאילו בן משפחה שלו נמצא שם. תודה רבה. בהחלט דברים חשובים, כואבים. אני יכולה לומר לך שהבית הזה באמת רואה לנגד עיניו את כל החטופים. אנחנו נעשה את הכל, אני לפחות מהצד שלי ושל חבריי, אנחנו מתחייבים. אני מייחלת שחברי הוועדה שנסעו היום לדוחה יחזרו עם בשורות, ונזכה לראות את כל החטופים שלנו בחזרה בבית בעזרת השם. אני מבקשת את איליה ויטל, לא היה לה? איליה אביטבול, שלום. אביטבול? אוקיי, מפורום תקווה. שלום, אני גיסו של איתן מאור, שחטוף בעזה כבר יותר מדי זמן. אם אפשר למיקרופון, לא שומעים. אני גיסו של איתן מאור, שחטוף בעזה כבר יותר מדי זמן, ונמאס לנו, חלס. די עם הרפיסות הזאת. מחכים לתשובות של החמאס, לא נכנסים לרפיח, נותנים לכל העולם לבוא ולזרוק חבילות כמו מתנה עוברת. חבילות לסיוע לחמאס כמו איזה... איפה המשילות שלנו? איפה השליטה? מה אנחנו, מה זה פה? הפקרות? מה? אין... איך אנחנו מצליחים לא, להתמודד ככה? לא שולטים בכלל. הם שולטים בנו, אנחנו צריכים לעשות להם ונהפוך כמו פורים, להתהפך עליהם. רק ככה אנחנו צריכים לחזור את החטופים. כל עוד אנחנו משחקים לידיים שלהם, אנחנו לא נראה אותם בכלל. חלס. תודה. תודה רבה. שלי שם טוב. אני מסכימה איתך. חלס. ממש חלס. אני נמצאת פה בוועדה של נפגעי האיבה. ולפני השביעי לאוקטובר, זה משהו שרק שמעתי עליו בחדשות. או ראיתי בעיתונות, ואני לא מאמינה שאני פה עכשיו. אני ממש לא מאמינה שאני פה. שהפכתי להיות חלק ממשפחות פעולות האיבה. אני אגיד שבאמת בעבר, זה היה רחוק ממני. והזדהיתי עם אלה שנרצחו או נפגעו. אבל חזרתי ליום יום שלי. מודה. אבל עכשיו זה נוגע בי כמו ב... חצי מהשולחן הזה שאנחנו הסיפור האחרון, השביעי לאוקטובר, אבל ביטחון המדינה זה סיפור שהוא של שנים שלא דואגים לביטחון המדינה. היה פה קודם השר שמחה רוטמן ודיבר על כספים שנותנים לחמאס מדינות אחרות. הוא רק שכח להגיד שגם מדינת ישראל שילמה על השתקה או על קבלת השקט מהחמאס. אז אני מציעה קודם כל, לפני שאנחנו מסתכלים החוצה, בוא נעשה קודם כל בדק בית, פנימה. ובמה שקרה בשביעי לאוקטובר, אני מקווה שיעיר פה את כולם, שלא יקרה לעולם. וזה אומר שהגיע הזמן ש...
עוטף עזה, יהודה ושומרון, וגם אנחנו במרכז, והצפון, שמדינת ישראל שאחראית על האחריות לתושביה, תעשה הכל ותשמור על גבולות מדינת ישראל, כדי שנוכל לחיות פה בשקט. כי כשאני נולדתי אמרו שאני לא יהיה בצבא, וכשהבן שלי נולד אמרתי הוא לא יהיה בצבא. אז בסדר, אז כן, אנחנו צריכים לשרת את הצבא, אבל אנחנו צריכים להגן על הגבולות שלנו, וזה תפקידה של מדינת ישראל. תודה. תודה רבה. שמעון אור, פורום תקווה. שלום, תודה רבה. אני דוד של אבינתן אור, שנחטף יחד עם נועה ארגמני במסיבה. מהתמונות הראשונות היה לו פנוע, הוא היה לידה, הוא קף בחמאסניקים. אנחנו לא יודעים עליו שום דבר מאז שהוא נחטף. אני מגיע פה בשם אחי התאום, כדי לדבר פה בוועדה. אני רוצה להגיד, בביקורים שלי בוועדות, אני שמתי לב לדבר אחד שהוא חוט חורז בכל הוועדות. לא עושים יחצנות. עובדים בשביל להביא תוצאה. הצעת חוק זה כדי שיהיה לה שיניים, כדי לממש אותה. אני שמתי לב כשעומדים פה אנשים ומגיעים ויושבים ולא מביאים משהו אפקטיבי, יושב ראש הוועדה נוזף בו. ואומר לו, למה אתה יושב פה כבר שלוש שבועות או כך וכך ולא מביא תוצאות? ואני אומר, אנחנו משפחות החטופים, אנחנו חווים יחצנות. המשלחת הזאת לדוחה זה יחצנות. זאת יחצנות של מדינת ישראל. אין בזה כלום. יחצנות על חשבון המשפחות החטופים, על החשבון שלנו. ומדוע זה יחצנות? מכיוון שלא הולך להיות שם כלום. כי כולם יודעים מה הולך להיות בתהליך הזה בדוחה. שלב ראשון 40 חטופים או 35, אבל מה השלב השני? השלב השני שהם דורשים זה החזרת החמאס לכל רצועת עזה. ואולי אחר כך נקבל את 100 החטופים. אולי. ואנחנו יודעים שממשלת ישראל ומדינת ישראל לא יכולים להסכים לזה. אז למה לשחק על החשבון הרגשות שלנו, משפחות החטופים, ולעשות עלינו יחצנות, כאילו עושים מסע ומתן? מסע ומתן שמחזק רק את החמאס, מעצים את המשילות שלו. למה אנחנו עושים את זה? למה אנחנו לא אומרים? למה ממשלת ישראל לא אומרת למשפחות החטופים? אין מסע ומתן, כי זה לא יוביל לכלום. אנחנו רוצים למגר את החמאס, והם רוצים לחזור לעזה. אז אין מה לדבר. אז מה ידבר? ידבר הכוח. להיכנס לתוך רפיח ולסגור את המעגל. כי החטופים נמצאים בידי המון משפחות וארגונים וחמולות. וכשהם יראו שאין משילות לחמאס, כי אנחנו חזרנו ואנחנו נהיה ביום שאחרי, אז הם ישחררו ונקבל מידע על הגופות ועל המשפחות ועל הנעדרים והחטופים. לקבל מידע, כי לא יהיה להם למה להחזיק את זה. כי אם אנחנו נהיה ביום שאחרי, יבולה להם. אז למה להם להחזיק את זה? זה כמו תפוח אדמה לוהט. אבל לא, לנו חשוב יחצנות. להראות שאנחנו אכפת לנו מהחטופים. שולחים שליחים, שולחים את הארגון, את השבק. למה? לכלום. זה לא מביא לכלום. אנחנו דורשים מחברי הכנסת שילחצו. להפסיק את המסע ומתן הזה, לקבוע את רף שהוא לא עולה בכלום מהרף הקודם של השחרור שהיה בפעם הראשונה, להיכנס לעזה, להיכנס לרפיח, לסגור את המעגל, יקבלו, יקבלו, לא יקבלו, החטופים ישוחררו,
מכוח השליטה שלנו במקום. כן, ולקחת אחריות על עזה. זה אומר להביא להם את האוכל, להביא להם את המים, אבל אנחנו נביא להם את המים. לא להצניח להם את זה, ואז הם חוטפים. אנחנו מביאים את המים ואת האוכל. אנחנו דואגים שלא יהיה התנפלות. מי שמביא את האוכל ואת המים, הוא הריבון. תשאלו את הסיסי במצרים. למה האחים המוסלמים שלטו שם? כי הם הביאו את הלחם ואת המים לאנשים. לכן הם קיבלו את השלטון שם, בדמוקרטיה. כי הם הביאו את הלחם והמים, ואנחנו צריכים להיות אלה שמביאים, ואז החטופים יחזרו אלינו. אנחנו מבקשים מכם, מספיק יחצנות, ודורשים ממשלת ישראל, מספיק יחצנות, פעולה שמחזירה באמת את החטופים. תודה רבה לכם. תודה רבה. יגאל עידן. נמצא? שלום אוהב. אני התלבטתי עם להקריא פה את הנאום התוכחה שלי, אבל אני החלטתי להקריא את המכתב שמעיין זיכרונה לברכה, שנרצחה בשביעי לאוקטובר בבוקר, בנחל עוז, כתבה לאבא שלה, ליום ההולדת ה-18. אבא, לא הספקתי להגיד לך תודה על יום ההולדת המהמם שחגגתם לי לכבוד גיל 18. עברו רק כמה ימים, הבלודים עדיין ריחפו בסלון, וכבר, סליחה, הכל נגמר. לא הספקתי לקום בכיף באותו בוקר, לעשות לך כוס קפה ולצחוק איתך. קמנו ישר לתוך הבלגן. ישר לצבע אדום שלא יפסיק. אבא. ראיתי איך אתה ואמא הסתכלתם אחד על השני באותו הבוקר, את הבעלה בעיניכם, והבנתי גם אני שכולנו בצרה נוראית. אני גאה בזה שקפצתי על הדלת לעזור לך במאבק להחזיק את הידית של הממד. כמה שרק יכולנו. אני ואתה גיבורים ביחד. סליחה, לא הייתה לנו דרך לדעת שהם יראו על הדלת ושאני אפגע. אבא, אני לא עצובה ולא מתחרטת. עשיתי את מה שעשיתי בכדי שכולם... כולכם תישארו בחיים, ושאתה, גם אתה, תישאר בחיים ותחזור הביתה. גם אם זה אחרי מעל 160 ימים. אבא, אני יודעת שאתה מבין עמוק בפנים שיש לך בשביל מה להיות חזק. אמנם יצאת מהבית עם הדם שלי על הידיים שלך, יצאת הלום וכואב, יחף. אבל אבא, אחרי כמה ימים בשבי, בטח כבר הבנת שיש בשביל מה לחזור. בטח הבנת שמחכים לך כאן. בטח הבנת שהמשפחה שלך ואיתה גם כל עם ישראל הופכים עולמות כדי לקרב את היום שבו הם יחזיקו ויחבקו אותך. בטח הבנת שממשלת ישראל על כל חבריה, בלי יוצא מהכלל, עורכים אין סוף ישיבות וועדות שדנות בך ובשאר החטופים בתחושה עמוקה של שותפות גורל במטרה ליזום עסקה שתחזיר אותך בריא ושלם. אתה בטח יודע שהצבא ואיתו כל כוחות הביטחון עושים לילות כימים כדי לקדם את התנאים להחזרתך. אבא, אני פה למעלה, משגיחה עליך. שולחת לך את כל הכוחות שצריך, אני מרגישה בלב שלי שגם אתה עושה הכל כדי להחזיק מעמד ולחזור אל אמא, אל שרון, שחר ויעל, אל סבתא ולאחים ואחיות שלך. כל כך הרבה אנשים מרקים לך שם למטה. אבא, יום אחד ניפגש, אבל עכשיו זה לא הזמן. עכשיו הזמן שלך ללכת הביתה. מחכים לך שם, נורא. תחזור כבר הביתה, אבא. עכשיו. מעיין, אני שלך. תודה רבה לכם. תודה. ממשיכים מכאן. צביקה מור. כן.
כן, שלום, אני אבא של איתן, חטוף בעזה. אז בשנה האחרונה דיברו על חורבן בית שלישי, חלילה, ודברים מהסוג הזה, אז קודם כל אני רוצה להרגיע אתכם שיש לנו מסורת שלא תהיה, לא תהיה גלות שלישית. גלינו פעמיים מארצנו, ולא תהיה גלות שלישית. מה שהכללה שהתקיימה בנו, והפיצך אדוני בכל העמים מקצה הארץ ועד קצה הארץ, ועבדת שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה ואבותיך עץ ואבן, ובגויים ההם לא תרגיע ולא יהיה מנוח לכף רגליך. ונתן אדוני לך שם לב רגז וחיליון עיניים ודאבון נפש, והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת לילה ויומם ולא תאמין בחייך. אז זה כבר התקיים בנו, וחזרנו לארץ, ובפעם השלישית שאנחנו חוזרים לארץ, אז יש לנו הבטחה, הנביא עמוס בסוף פרק ט', ושבתי את שבות עמי ישראל, ובנו ערים נשמות, כלומר ערים שהיו שממה, יבנו, וישבו, ונטו כרמים, ושתו את יינם, ועשו גנות, ואכלו את פריהם, ונטעתים על אדמתם, ולא ינטשו עוד מעל אדמתם אשר נתתי להם, אמר אדוני אלוהיך. כדי שזה יקרה, ואנחנו צריכים לעזור לזה, וכדי לעזור לזה, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו למקום שבו אנחנו נמצאים, ואנחנו נמצאים בג'ונגל, אנחנו נמצאים עם פראי אדם, ועם פראי אדם יש להתנהג כמו שמתנהגים עם פראי אדם. הדרך היחידה שלנו להבטיח שהילדים והנכדים והנינים שלנו לא יצטרכו להתעסק עם חטיפות, היא רק על ידי הכנעת האויב, וכך נשיב את החטופים. לא יכול להיות שאזרחי ישראל יצטרכו לשלם מחיר נוסף אחרי מה ששילמנו פה בשמחת תורה. וכולם יודעים שאני נגד עסקה. העסקה הזאת היא מזמינה את העסקה שתבוא אחר כך חלילה. זה יהיה שווה לחטוף יהודים. מה אנחנו נעשה כשיחטפו שני יהודים, שני ילדים יהודים מהקהילה בברזיל ליערות, ויחביאו אותם שם לא יודע איפה, וידרשו לשחרר פה 300 חמאסניקים כדי להשיב את שני הילדים האלה. מה נעשה? זה לא ייגמר הסיפור הזה. ידאגו להחזיר. ולכן כדי שזה לא יקרה ולא יהיה שווה, אנחנו צריכים להכניע את האויב עד שהאויב יחזיר לנו את שלנו. אין דבר צודק יותר מהדבר הזה. תודה. תודה רבה, זוהר ליפשיץ. יזהר. יזהר ליפשיץ, הבן של עודד ליפשיץ שחטוף בעזה, בן 83, ויוכבד ליפשיץ ששוחררה כבר לפני 140 יום. כאילו אנחנו יושבים פה וכולנו, יש לנו אסטרטגיות איך לפתור את המצב, אבל המשותף לנו זה כאב חד, בין אם איבדנו בן או בן נחטף. אני חלק גם מקהילה שנקראת קיבוץ נירוז, ובקהילה הזאת יש לנו 40 פדויי שבי שחזרו בעסקה, וזה דוגמה לחיים שחזרו וימשיכו את חייהם. יש עוד, אני יכול להסתכל על מספרים, אבל המספרים הם קשים. יש עוד 40 בשבי שמתוכם יצאו סרטונים שאומרים שהם חלקם לא בחיים. יש עוד גופות שזה בין 10-17 גופות שנמצאות בשבי שנצטרך להחזיר ולמכור. ואני רוצה להגיד שגם כמישהו שאביו נמצא בשבי, החיילות, הנערות מהקיבוץ ומהמסיבה, הילדים שנמצאים שם כבר 164 יום, הם בשבילי המצפן המוסרי. לא אכפת לי כמה מחבלי חמאס ישחררו. מבחינתי בעזה נכנסו משם גם נשים וילדים בשביל לבזוז אצלנו. כבר 20 שנה הם מחנכים רק על טרור ורצח יהודים. אפשר לזרוק מפה 1,000, 2,000, 6,000 איש לעזה, בשבילי זה אותו דבר. זה לא הסינואר הרבה. זה הבעיה הגדולה שפספסנו את החינוך או את היכולת איפשהו לשלוט על המפלצת הזאת, כרגע הם בשבילי כולם טרוריסטים. החיים הם בני עמי היהודים, שאותם אני חייב להחזיר לאימהות.
והקלישאה שאנחנו, זה לא קלישאה, אבל המציאות שיש אימהות לילדים וילדות, ש-164 יום יודעים שהילדות שהן להם עמוק בפנים בשבי החמאס, חלקם מתוארות כסוסות, חלקם נאנסות, חלקם שפחות, חלקם אולי נמצאות ומקבלות יחס טוב, לא נדע. מתוך ה-134 איש, 170 כבר הודיעו שמתים. אפשר להאמין לחמאס, אפשר שלא, אבל זה בערך המספרים. אולי נשחרר 50 או 60. אתה יודע, 10 זה 10 לפה, 10 לשם. כל אחד זה נפש או ילדה של אמא, או בן של, או בעל של. ופה אני חושב שאני לא בא לתת מה האסטרטגיה הנכונה להילחם בחמאס, כי האסטרטגיה הנכונה היא לשמור על עם ישראל, ואני רואה בזה דבר אסטרטגי להחזיר את החטופים. המלחמה בחמאס, חיזבאללה, בחות'ים, באיראנים שעוד לא התחילו, הם רק נותנים לנו להקיז את דמנו, והם עוד יושבים להם שם בשקט, היא כנראה תהיה אינסופית. המלחמה להחזיר חטופים תהיה גם אינסופית, שיש לנו 8,000 רוצחים, אזרחים, שכל אחד יגדיר אותם פלסטינאים מתחת להריסות, כנראה יש גם 20 חטופים שם, ואנחנו נרדוף אחריהם כמו רון ארד ב-20 שנה הקרובות. עוד שבועיים הכנסת יוצאת לפגרה, וכל יום מתפגרים להם חטופים חדשים. מחובתנו כרגע לקחת את מה שיש, ופשוט להחזיר הביתה את מה שחי, ולהמשיך להילחם ולהתפוצץ, ולעשות הכל כדי שכל גבייה תחזור חזרה אלינו, ושמקרה כזה לא יקרה עוד הפעם. כל מי שדיבר פה היום, דיבר על כאב, ולאף אחד אין מנדט על הכאב. אנחנו לא רואים דברים שונים מאף אחד פה, לא מפורום גבורה ולא מפורום תקווה ולא מפורום... מי שיש לו חיים, נלחם על חיים, פדיון שבועים, מצווה. מבקש מכולם להתאחד סביב זה. תודה רבה. תודה רבה, גברת בוכשטט. תודה. אני אמא של יגב. יגב נחטף מקיבוץ נירים. אני שבוע אחרי שבוע מספרת פה את הסיפור הקשה, העצוב שלנו, של משפחת החטופים. והיום אני רוצה לדבר דווקא על בן משפחה נוסף שלי, שהצטרף למשפחה הגדולה שלי, משפחת החטופים, על שלמה מנצור. שלמה מנצור הוא חבר מקיבוץ שכן, מקיבוץ כיסופים. הוא איש יקר, אחד האנשים הטובים שאני מכירה. ובקשתי על ידי בני משפחתו לקרוא את הברכה ליום ההולדת שלו. שלמה, ביום שבת ציינו את יום ההולדת של שלמה. שלמה בן 86. איש יקר בן 86 נמצא בשבי החמאס 164 יום. אני אקרא את הברכה שהבנות משפחה שלו כתבו. אבא, אבוש, שלמה, שלמה היקר והאהוב שלנו. ביום זה אנו מבקשים לשלוח לך את מיטב הברכות והאיחולים ליום ההולדת שלך. שתדע שאתה חסר לכולנו ברמות שאי אפשר בכלל לתאר במילים. אנו מתפללים כל הזמן ורוצים לקוות שבזכות החוסן שלך, טוב ליבך, חיוכה המאיר הפנים וכשמחה האישי, אתה מצליח איכשהו להתמודד עם הקשיים והזוועות שבשבי. אנו שולחים לך תפילות זועקות, כוחות, חיזוקים וחיבוקים חמים. רוצים שתדע שאנחנו לא מבטרים ומתייאשים לרגע, ונמשיך לעשות הכל ככל שניתן בכדי להחזיר אותך בריא ושלם במהרה אלינו. תשמור על עצמך ואל תתייאש לרגע. כולנו מחכים בכמיהה ליום שסוף סוף יחזירו לנו אותך ואת כל החטופים הביתה. אני רוצה להצטרף לברכה ולקוות שיחזירו את כולם במהרה ובחיים. אמן. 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 תודה רבה. אורית מאיר. אני אמא של אלמוג מאיר ז'אן, שנחטף באכזריות בשביעי לאוקטובר מהמסיבה לעזה. אנחנו היום מציינים יום הולדת לדורון, ואני אומרת לעצמי, לבן שלי,
הבן שלי אמור לחגוג עוד חודשיים יום הולדת. אני מאוד מאוד מקווה שהוא יהיה כאן בבית, שנוכל לחגוג לו יחד. ואני רוצה פה לקרוא את הברכה שכתבה אמא של דורון לדורון. אמא סימונה. היום ה-18 לשלישי, התינוקת שלי, המתנה שלנו, מציינת יום הולדת. היום לפני 31 שנה, קיבלנו את התינוקת שלנו, המתנה שלנו, הבת הקטנה שלנו. ובמקום להתאסף כולנו יחד לחגוג ליום הולדת, אני מקריאה את המכתב הזה בשמה. הבת הקטנה שלי כבר 164 ימים בשבי החמאס. התינוקת שלי 164 ימים בשבי החמאס, במרתפי החמאס, ואני לא יודעת מה עובר עליה. אני כל כך רוצה לחבק אותה. לחבק אותה חזק, ולא להרפות. דורון, מתנה שלנו, כשמה קני, מתנה לכל הסובבים. יפהפייה עם עיניים כחולות גדולות וחיוך גדול, שפרוס תמיד, עם לב ענק, רגישות והמון אהבה לחברים שלה, לאחיינים שלה, שכל כך מתגעגעים אליה. כבר 164 ימים. אנחנו בתוך הסיוט הזה, כל כך הרבה זמן שאנחנו לא יודעים מתי יסתיים. אבל אנחנו יודעים שלא נהיה שלמים שוב, שהחור בלב לא יסתם עד שדורון לא תחזור אלינו, עד שכל החטופים יחזרו אלינו. ואתם היושבים פה צריכים לשאול את עצמכם, מה אתם עשיתם היום כדי להחזיר את החטופים הביתה? מה אתם עשיתם היום כדי להחזיר לי את התינוקת שלי, את המתנה שלי? כל עוד היא עדיין שם, אתם כנראה לא עשיתם מספיק. אלה בן עמי. תודה. אני אלה בן עמי, בת 23 מקיבוץ בערי, הבת של אוהד בן עמי שנמצא בשבי החמאס, ושל רז בן עמי ששבה משבי החמאס. הדיון היום לצערי נוגע לי. אני מוכרת כנפגעת פעולות איבה, עקב זה שישבתי 15 שעות בממד בשביעי לעשירי, שיצאתי ממנו גם שלוש פעמים הותקפתי על ידי מחבלים. ולצערי אני מוכרת כפעולת נפגעי איבה. כנפגעת. לפני שעה המלווה שלי מצה"ל שלחה לי למלא טופס על התגמולים של נפגעת פעולות איבה כדי שאני אקבל אותם. כשאני מקבלת את הטופסים האלה אני מסתכלת ואומרת, מה זה מעניין אותי? אין לי את אבא שלי. אבא שלי לא פה. אבא שלי לא פה לעזור לי להתמודד עם הסיטואציה הזאת. אמא שלי היא בעצמה מעבר לנפגעת פעולות איבה גם פדויית שבי. אני לא מתעסקת בעצמי כרגע. החיים שלי הם ההורים שלי. אמא שלי היא במצב נפשי מאוד קשה. בשבוע האחרון גם קיבלנו בשורה על התדרדרות במצבה הרפואי. צד אחד זה להיות עם אמא, צד שני זה לטפל בהחזרה של אבא, ועוד מפילים עליי תפסים של חוק תגמולים ונפגעת פעולות איבה. אני בת 23. אני חיה בקהילה אוהבת 23 שנה, קהילה שכרגע נתלשה לה הקרקע מתחת לרגליים ואיבדנו את כל התמיכה הזאת והקהילה והמשפחתיות שיש לנו. ואני לא מעניין אותי להתעסק עכשיו בנפגעת פעולות איבה, אני לא יכולה אפילו להתעסק עם הטראומה של עצמי, ויש לי טראומה ענקית מהשביעי לעשירי שעוד לא פתחתי אותה בכלל, כי אין לי זמן, כי אבא שלי לא פה. עד שאבא שלי לא אחזור, אני אפילו לא יכולה להבין מה חוויתי בשביעי לעשירי. אני יושבת פה ואומרת תודה לכל היושבים, כי בסופו של דבר אתם מתעסקים בי ובמשפחה שלי, אבל ביחד עם זאת, עד שאבא שלי לא יחזור, המשפחה שלי לא שלמה ונפגעת פעולות איבה, לא נפגעת פעולות איבה, אני סוחבת תיק ענק על הגב שאני לא יכולה להתמודד איתו עד שאבא שלי לא יהיה כאן. אז הדבר הראשון והכי חשוב לפני כל דבר הוא להחזיר את החטופים הביתה וכמה שיותר מהר, כי אני רואה על אמא שלי, הייתה שם 54 יום, ואני רואה את המצב הנפשי הקשה שהיא נמצאת בו. אני לא יכולה לדמיין בכלל איזה מצב נפשי אבא שלי יחזור בו ושאר החטופים יחזרו בו וכמה שיקום הם יצטרכו לעבור. אז אני רוצה להגיד עוד פעם,
כבר נאמר פה, עוד שבועיים הכנסת יוצאת לפגרה, לאבא שלי אין פגרה. תעשו הכל כדי שבשבועיים האלה הוא יהיה בבית, וכל שאר החטופים יהיו בבית, כי זה עליכם. תודה רבה.